ערב טוב לכולם, לומדים קדושת אדמו"ר אמצעי קודש הקודשים. דבר ראשון, חודש טוב לכולם. לומדים קדושת אדמו"ר אמצעי קודש הקודשים. ספר נר מצווה בתורה אור שער האיחוד. שער האיחוד, ואנחנו פרק כ"ז, וכהרגלנו בעזרת השם בלי נדר, קודם קוראים את הפרק, ואחר כך, אם ירצה השם, מנסים להבין אותו בעזרת השם יתברך. והנה אחר שנתבהר דרך פרט צד בעניין אורות, דעה בבים, מבחינת ייחודם בפנימיות וחיצוניות כנ"ל, מעתה יש לבאר פרטי עניין אורות דזיר אנפין שנקרא ישראל ויעקב. כל פרטי הייחודים דזיר ונוק שנקרא, ייחוד ישראל ולאה, ייחוד יעקב ורחל חולה כידוע. אך תחילה יש להבין הקדמה בעניין אורות וכלים בכלל ובפרט. דין ידוע פירוש מה שאמר דיו בחבו אחד וחיו אחד, אין אורות ויהיו בגרמו אחד. ואין בחינת הכלים ומצד בחינת האורות עשר ספירות בכלל ובפרט. נקרא עשר ספירות בלי מה. בלי מהות. וכמו שכתוב, בלב מכל עינון מידות כלל כולי. מצד בחינת הכלין אין בחינת מציאות דבר מה, וזה שכתוב הפיק עשר תיקונים קרין לון עשר ספירן, ספירין, כולי להחזר, כולי להנהגה בו נלמין. כולי וכן, מה שכללות עשר ספירות דצילות נקרא בארבע שמות, אב, סג, מה, בן, אב במילוי יהודין בחוכמה וסג ביהודין, ואלף בבינה, ומה במילוי אלפין בזיר אנפין, ובן במילוי אין במלכות, כידוע בלשון הזוהר. כלל העשר ספירות נקרא רזה דשמה קדישה. בלבד, כידוע, הכל הוא רק מצד בחינת הכלים דווקא כידוע. ואור הדברים ידוע על מאמר, דתלת שליטין לילה מוחה וליבה וכבדה. כולי, אבל בחינת חיה יחידה הוא למעלה מהגבלת כלים, כולי. בבחינת הכלים כלול מראש תוך סוף, שהוא פנימיות הכלים ואמצעית הכלים וחיצוניות הכלים, כולי, כידוע בניין רמה חברים דמלכם. זה תשע ספירות של בחינת זה שתת פעמים תשע עולה 81, ופי א' וג' פעמים תשע פעמים תשע, נגד ג' מדרגות שבכלים, ראש תוך סוף הנעל עולה ראש מם ג' והחמישה חסדים המגדילים הוא רמח. והוא כללות עניין כלים דזה שנקרא גופה דמלכה וגם לבושן תיקנטלון דמינון פרחי נשמתין. שאין לבושין דמשבה חולה כמו שהתבאר הכל. ואומנם, הנה עניין אור וכלי דרך כלל, גם שיש בו הרבה אופנים שונים מאוד, אך כללותו הוא על דרך אור בחיות הרוחנית של ראייה רוחנית, שמתלבש שמתלבש רק רגע, צריך להזריק שנייה. סליחה.
והוא כללות עניין כלים דזיר אנפין שנקרא גופה דמלכה וגם לבושין תיקנת לון דמינון פרחין נשמתין חולה שאין לבושין דמחשבה חולה כמו שהתבאר הכל. אמנם מן העניין אור וכלי דרך כלל הגם שיש בו הרבה אופנים שונים מאוד אך כללותו על דרך אור וחיות הרוחנית של ראייה רוחנית שמתלבש וממוזג בהגשמה בכלי וחומר העין בבחינת ראייה גשמית שיש בזה שני דברים, האחד שינוי המהות מרוחניות לגשמיות, שהראות גשמי יתפוס בגשם, השן כן ברוחניות אור הראייה, וכן אור בכוח השכל הרוחני הממוזג בגשם כלי המוח, עד שנקרא התחכמות וכוח התנועה בתנועת הגשם, כי גמנה בכוח הצמיחה רוחנית שמורכב ומלובש בצמיחה גשמית בגשם הצומח, והבית עניין ההגבלה ושיעור שבחומר הכלים מוגבל ונמדד בשיעור כמו בריאה גשמית עד 60 מילין כולה. כן, עניין התחכמות ותנועת הגשם מתפשטים בהגבלה מצומצמת דווקא עד שיחלה כוחם המוגבלת, כמו שתקצר גשם השגת כלי המוח ויחלה כוחו, מצד קוטן הכלי וכן יוקטן ויופסק כוח התנועה הגשמי שמכוח היד בפעולה או בהגבעת מסוי וחי גבנה, מצד הגבלת הכוח המניע, מה שאין כן מצד עצם כוח הרוחני של המניע, התנועה שאין בו הגבלה והפסק וראייה מהגבעת מסע כבד הבא בבעלה פתאומית ביתר הרבה מכוחו מצד בחינת המקיף כידוע, וכך הוא כל עניין חומר וצורה שהחומר מלבד שהוא בא בשינוי המהות, הנה הוא מקביל לצורה, אבל החומר הוא מעין ודוגמת הצורה, כמו חומר כלי העין לראות, וחומר כלי המוח להשכיל, הוא כאי גבנה, אבל החומר נעשה מהתאבות והגשמה של הצורה הרוחנית, מסוף כל המדרגות שבו, כמו מסוף, המדרגה דרוכניות הצמיחה, נעשה כוח הצמיחה בגשם, כמו סוף של חיות הרוחנית, דנפש מלובש בדם, כמו שכתוב, כי הדם הוא הנפש כולי. וכך סוף המדרגה של אור השכל הרוחני מתמזג בחומר כלי המוח, וכן סוף הגשמה דרוכניות הראייה ממוזג בחומר העין, ולזאת אנו רואים שבכמה מקומות באין הגדלת החומר עם הגדלת הצורה כאחד ממש, כמו בהגדלת חומר כלי הגוף שנגדלים ביחד עם גידול אור וחיות הצורה הרוחנית, כמו גידול הכנת חומר המוח, לפי ערך גידול האור והצורה של השכל כדר יגדל התינוק ויצמח, אור שכלו ברוחניות ממילא יצמח כלי הכנת מוחו כמו שכתוב, ידמים ידברו ורוב שנים חולה, שנגדל הכלי עם האור יום יום, עד 70 שנה שבא לכללות גדלות המלכים כידוע ודל. טוב, אז הפרק הזה הוא גם לא כזה ארוך, וגם אחרי שלמדנו את פרק חפי ואת פרק חבב, היה שם מלא, מושגים בקבלה, פה יש הרבה פחות, אפילו באופן יחסי יהיה קצת יותר, קצת מאוד, ובואו ננסה ללמוד את מה שכתוב פה. אז אחרי שלמדנו בפרק חפי, בפרק חבב על אבא ואמא, באורות של אבא ואמא, שמי זה אבא ואמא? אבא ואמא זה חוכמה ובינה, אז על מה נדבר עכשיו? אם יורדים מאבא ואמא, מי יש אחרי אבא ואמא? שני פרצופים, מי שני הפרצופים? מי שני הפרצופים שמתחת אבא ואמא? יפה, כל הכבוד, אשריכם ישראל, זה זעיר אנפין, ויש לזה שתי בחינות, מי הם שתי הבחינות של זעיר אנפין, הראינו לכם את זה בדף מהרמח"ל של שמצויר עמידת האצילות, אז מי הם שתי הבחינות, יפה, כל הכבוד, שהם יעקב, בישראל, ולמלכות יש לה גם שתי בחינות. מי אלו שתי הבחינות? יפה, כל הכבוד. עכשיו, מי יותר גבוה? יש ישראל ויעקב, מי יותר גבוה?
יפה. אז בזעיר אנפין ישראל הוא יותר גבוה ויעקב הוא יותר נמוך, הוא ממש עומד בהמשך שלו. ואותו דבר בלאה. לאה ורחל, לאה יותר גבוהה. אז יפה. עכשיו, אז למדנו בפרק כ"ה וכ"ו על הייחוד של החוכמה והבינה, כמו שהם פרצופים שנקראים אבא ואימא, ולמדנו שיש שני ייחודים שזה פנימיות וחיצוניות. עכשיו יורדים בפרצופים לפרצופים שמתחת לאבא ואימא, שזה זעיר אנפין, ו... ענוג שלו זה מלכות. מעתה יש לבאר פרטי עניין אורות דזה, זעיר אנפין, שנקרא, לזעיר אנפין יש לו שני פרצופים. תסתכלו במה ששלחתי לכם, את הצילום. אז אתם תראו שיש את זעיר אנפין, ומצד ימין שלו יש ישראל ויעקב. וכל פרטי הייחודים של זעיר אנפין ונוג, שהיא המלכות, שנקרא איחוד ישראל ולאה, או איחוד יעקב ורחל, זה הערות, זה הכל הערות, אורות אלוקיים, כידוע. אך תחילה יש להבין הקדמה בעניין אורות וכלים, אז לפני שהוא יסביר לנו את זה, קדושת הדבור אמצעי קודש הקודשים, אז הוא רוצה להסביר לנו על אורות וכלים, בכלל ובפרט. דהנה ידוע פירוש מה שאמר בפתח אליהו, דהיו וחיוי חד אין אורות, שאור והחיות הוא זה הקדוש ברוך הוא, והחיות הם חד. מה זה? זה האורות. ואי הוא בגרמוי חד אין בחינת הכלים. מצד בחינת האורות עשר ספירות בכלל ובפרט נקרא עשר ספירות בלי מה. אז איפה מדברים פה? מדברים פה באור אין סוף. איך אני יודע? כי זה עשר ספירות בלי מה? בלי מהות. וכמו שכתוב, ולאו מכל נינון מידות כלל, והוא לא דומה למידות האלה כלל, אך מצד בחינת הכלים הם בחינת מציאת דבר מה. ברגע שיש כלים, יש מציאות. אז מצד האורות, הוא לא... זה בלימה, מצד הכלים זה מציאות דבר מה. וזה שכתוב, הפיק עשר תיקונים, הוצאת עשר תיקונים, וקרינן לעון עשר ספירים, שזה עשר ספירות, חולה להחזה, חולה להנהגה בעון על מין. ולבכן מה שכללות עשר ספירות האצילות נקראים בארבע שמות. אז העשר ספירות של האצילות יש להם ארבע ספירות. מה זה ארבע שמות? יש להם ארבע שמות. אב, סג, מה, פן. מה זה? זה המילואים שלהם. את שם השם המפורש אפשר למלא או באהין, או באלפין, או ביודין. אז כותבים י' ו' ד' זה בכל הארבע שמות. אחרי זה ה', אז באב כותבים את זה ה' י', ואחרי זה ו' י' ו', אחרי זה ה' י', סך הכל 72 גימטריה חסד, זה שם אב, ותכף נראה שזה שייך לחוכמה. אחרי זה יש לנו את שם סג, זה י' ו' ד', ואחרי זה היי היי, וו יוד וו, היי היי. אז זה עולה סמך ג'.
אחרי זה יש לנו את שם מה, אז שם סג זה בבינה, סליחה, אמרתי לא נכון, שם סג זה יוד וב דלד, אחרי זה היי יוד, אמרתי היי היי, טעיתי, היי יוד, ואחרי זה וב א' וב, ואחרי זה היי יוד, סך הכל 63. איזה שם מה זה שם מאוד פשוט, כי זה ממלאים את זה ב-היי א', אז זה י' ו' ד', ואחרי זה ה' א', ואחרי זה ו' א' ו', אחרי זה ה' א', ושם סג, זה, מעלים את זה ב-ה', את ה-ה', כל היתר אותו דבר, ה-ה' זה ה', ה'. ובואו נראה, סך הכל, בן, במילוי יהודין בחוכמה, שם אב, שזה 72 בחוכמה, וסג ביהודין ואלף, היהודין זה ההי, כותבים אותו ה' י' והאלף, כותבים אותו ו' א' ו', ובבינה, אז תזכרו את זה, שם אב זה בחוכמה, שם סג זה בבינה, ושם מה מילוי אלפין, מילוי אלפין זה ה' א', ו' א' ו', א' א', בזה, ובן במילוי אין, שממלאים את ה' ב-ה', היי היי, וו וו, היי היי. ואיפה זה? במלכות. אבל גם אנחנו יודעים שהשמות האלה זה לא הולך רק לעניין של הספירות, אנחנו יודעים שהשמות האלה זה גם השם של עולם התיקון, זה מה? כידוע. ובלשון הזוהר, כלל העשר ספירות נקרא רזה דשמה, קדישה. אז בזוהר, הארבע שמות האלו זה סוד שמו, סוד, רזה זה סוד, שמו הקדוש, בלבד כידוע. והכל הוא רק מצד הכלים דווקא כידוע. אז ברגע שיש כלים, יש מציאות שיכולים לקבל מנה, ואז יש כלים, כלי החסד, החסד מהיר חסד, וביור הדברים ידוע על מאמר דתלת של, של, שליטין לילה, שלושה שליטים למעלה, ואת זה אנחנו כבר לומדים הרבה זמן, וגם בפרק הקודם, זה היה מוחה, ליבה וכבדה, זה מוח לב כבד, מאלה הם שלושת השליטים ש, שהם על הבן אדם חולה, שאין בחינת ג' כלים לנרן, ואת זה אנחנו גם למדנו בשיעור הקודם, מי הם? נשמה במוחה, איפה נמצאת הנשמה? במוח, ורוח בליבה, בלב, ונפש בכבדה, זה גם בשיעור הקודם דיברתי. אבל בחינת חיה היחידה הוא למעלה מגבלת כלים, אז מה רואים פה? מה רואים פה? שנפש, רוח, נשמה מתלבשים בכלים, שזה, למה זה מתלבש בכלים? כי זה שייך לשלושת העולמות בריאה, יצירה, עשייה. אבל חיה ויחידה זה לא מתלבש בכלים, חיה זה באצילות, ויחידה זה באק, אז זה לא מתלבש בכלים. אז תזכרו את זה, תזכרו שחיה ויחידה לא מתלבשים בכלים, והם למעלה מהגבלת כלים. עכשיו, בתוך הכלי עצמו, כל כלי, תכף אני אראה לכם דוגמה, מבחינת הכלים כלול מראש תוך סוף. תכף נסביר את זה, רגע, יש פה עוד קטע ששייך לזה, שהוא פנימיות הכלים, ואמצעית הכלים וחיצוניות הכלים. אז בואו נראה לכם דוגמה. הנה זה כלי, הספר הזה זה כלי. אז עכשיו, בואו ניקח כלי אחר ממש. זה כלי, כן? זה כלי. פה פנימיות הכלי. פה חיצוניות הכלי, כל אחד מבין. ופה הדופן שהולכת פה מסביב זה אמצעיות הכלים. אז זה מה שכתוב פה. ויש, זה נקרא גם פנימיות, אמצע וחיצוני, וזה גם נקרא ראש תוך סוף, ראש. זה פנימי, תוך אמצעי,
סוף, חיצוני, והכל זה בכלים. ברגע שיש כלים, יש את השלושה האלה. וכידוע בעניין רמח איברים דמלכה, שרמח איברים דמלכה עם רמח המצוות, עכשיו איך הגיעו לרמח? זה הכל עניינים של קבלה, וכאן יגיע החישוב הקבלי, אבל פשוט החישוב הזה, של איך הגיע לרמח, רמח איברים. אז בואו נראה את החישוב. זה 9 ספירות של בחינת זירן פין, פעמים 9 עולה 81 פי א'. למה הוא הכפיל לנו 9 ב-9? מה פתאום הוא החליט להכפיל 9 ב-9? אז מה אמרנו? שכל ספירה כלולה מ-10 ספירות, אבל פה, זה צריך ללמוד קבלה, אני לא נכנס לזה עכשיו, אבל הוא לא מכניס את הכתר, ואז 9 ספירות של זירן פין כפול 9, לא כפול 10, אז זה עולה 81. ושלוש פעמים, למה שלוש פעמים למדנו לפני רגע שיש ראש תוך סוף, שזה פנימיות, אמצעיות וחיצוניות בכלים, אז זה 3. אז מה-81 כפול 3, מה יצא לנו? ג' פעמים, 9 פעמים 9, זאת אומרת כפול 81, למה 3? נגד 3 מדרגות שבכלים, ראש תוך סוף, הנעל, עולה ריש מם ג', אז יצא ריש מם ג', לא רמח, אז חסר פה 5, איפה בא 5 הזה? דרך אגב, רמג, זה גימטריה של איזה שם לפני שהקדוש ברוך הוא שינה אותו? ריש מם ג', מי חשוב מאוד? שלפני שהקדוש ברוך הוא הוסיף לו 5, אז הוא היה ריש מם ג', כבר גיליתי לכם. יפה, אברהם אבינו, נקרא אברהם. אז השלוש הראשונים זה רמג, זה אברהם. ואחרי זה, בחמישה חסדים המגדילים, הוא רמח. אז הנה הגענו בקבלה איך יש רמח איברים. דמלכה, כזה זה רמח איברים באדם, וזה גם רמח מצוות עשה. ועכשיו על מה מדברים פה? על הכלים של הספירות. והוא כללות עניין הכלים דזה, אז כל הרמח הזה הוא בזה. וכשהגבר עושה מצוות, על איזה... כשהגבר עושה מצוות, איפה הוא מאיר את האורות? באיזה פרצוף? באיזה פרצוף, כשהגבר עושה מצוות, מניח תפילין, תן צדקה, באיזה פרצוף הוא פועל? תחשוב. בזירן פין, יפה, כל הכבוד. אז כל התיקונים שלנו זה בזירן פין, שזה שם מה, ומה זה גימטרי האדם. וזה גם מה זה עולם התיקון, עולם של לתקן על ידי תורה ומצוות. והוא כללות עניין כלין דזה, שנקרא גופה דמלכה. אז הגוף שזעיר אנפין, זה התפארת, הוא הגוף. למה הוא הגוף? כי חוכמה בינה ודעת זה בתוך הראש, הגולגולת זה הכתר. הגוף זה התפארת, גופה דמלכה, יד ימין זה חסד, יד שמאל זה גבורה, רגל ימין זה נצח, רגל שמאל זה יסוד, זה הוד, יסוד זה ברית קודש, ויש גם את המלכות. וגם לבושין תיקנת לונדמינאון פרחי נשמתיים, אז לזעיר אנפין יש לו לבושין, ומהלבושים האלו פרחין נשמתין. זאת אומרת, כשהנשמות יורדות במקומות מאוד גבוהים, זה מגיע לזעיר אנפין, ומשם הן מתחילות לצאת החוצה. ולשאין לבושין זה מחשבה. אז מה הלבושים? של המחשבה. אז מה זה מחשבה? מחשבה זה חוכמה. כמו שהתבהר הכל,
דם, הנה עניין אור וכלי דרך כלל, אור וכלי דרך כלל, אז הוא אמר שהוא יסביר לנו, קודש התדמור אמצעי קודש קודשים, הוא אמר שהוא יסביר לנו את זה בדרך כלל, בדרך פרט. עכשיו הוא מסביר לנו בדרך כלל. הגם שיש בו הרבה אופנים שונים מאוד, יש המון קבלה, זה אינסופי. וזה הבריאה של הקדוש ברוך הוא, זה אינסופי. אבל אי אפשר לנו לדבר באינסופי. אז נותנים כללים. וכלל, כלל זה מראה על הכלל. אז הנה מה שכתוב פה. אך כללותו, הכלל, הוא על דרך אור וחיות הרוחני. עכשיו הוא לוקח דוגמה של אור וחיות רוחני שמתלבש בדבר גשמי. מה הדוגמה שהוא ייתן לנו? הרי הראייה היא רוחנית כי זה בא מהנשמה. אבל מי רואה? העין הגשמית רואה. אז ההתלבשות בין האור והחיות הרוחני של ראייה רוחנית שמתלבש של הראייה של הנשמה, שמתלבש וממוזג בהגשמה, בכלי חומר העין, בבחינת ראייה גשמית. אז זה האיחוד בין אור וחיות הרוחני של ראייה רוחנית לבין כלי העין עד לראייה גשמית. עכשיו גם זה מתחלק לשניים. שיש בזה שני דברים. האחד, שינוי המהות מרוחניות לגשמיות, אז יש פה שינוי מהות, כי בנשמה זה רוחני לגמרי, זה אלוקות. ועד שזה שינוי מהות, שזה ראייה גשמית, נתפס בחומר. שהראות גשמית תפוס בגשם, הרי כשאתה מסתכל על משהו, אתה רואה דבר גשמי, אבל מי באמת רואה? זה הנפש. שהראות גשמי תפוס בגשם מה שאין כן ברוחניות, אור הראייה, אז בגשם זה הראייה הגשמית, ובנפש זה אור הנהייה שזה רוחניות. וכן אור וכוח השכל הרוחני הממוזג בגשם כלי המוח, ועד שנקרא התחכמות וכוח התנועה בתנועת הגשם וכאי גבנה, וכוח הצמיחה הרוחנית שמורכב ומלובש בצמיחה גשמית, בגשם הצומח, עוד דוגמה שהוא נותן לנו, צמח או כל הצמחים שהם צומחים. אז הם צומחים בגשמיות, אבל מי שמלובש בהם זה כוח הצומח הרוחני שנמצא בגשם שלהם. והדבר השני, הוא אמר, הוא חילק את זה לשניים. והדבר השני, עניין ההגבלה בשיעור שבחומר הכלי מוגבל ונמדד בשיעור. כל דבר גשמי הוא מוגבל. יכול להיות משהו עצום. נתנו לכם דוגמה, למשל היקום, זה משהו עצום, אבל הוא גשמי והוא סופי. זה, כן? עכשיו, פה הדוגמה שהוא נותן לנו, כמו בראייה גשמית, עד 60 מילין. זאת אומרת, 60 מילין זה בערך 30 קילומטר. אז אם אתה עומד על הר מאוד גבוה, אז אתה יכול לראות עד תל אביב, שזה יותר מ-30 אפילו, או 30 קילומטר, אתה יכול לראות. כן? אבל כל דבר שהוא גם שמי הוא מוגבל, והוא נמדד בשיעור, ברגע שעובר את השיעור שלו, זהו, נגמר. וכן עניין התחכמות ותנועת הגשם, מתפשטים בהגבלה מצומצמת, דווקא עד שיחלה כוחם המוגבלת, כמו שתקצר גשם השגת כלי המוח, ויחלה כוחו מצד קוטן הכלי, וכן יוקטן ויופסק כוח התנועה הגשמי, שמכוח היד בפעולה או בהגבלת מסעוי וחי גבנה, מצד הגבלת הכוח המניע. בוא ניתן דוגמה למה שכתוב פה. נגיד, אתה או את הולכים לשוק, ואתה מרים סל של, את מרימה סל של 10 קילו, ובעלך מרים סל של 20 קילו. אבל אם יהיה בסל טון, אז אפילו יחד לא תצליחו להרים את זה.
אפילו שזה יהיה סל הכחול הזה עם החורים של הסקנות, גם לא תצליחו להרים את זה. אז מה יש פה? יש פה יוקטן ויופסק כוח התנועה הגשמית שמכוח הים בפעולה הגבהת מסוי. למה? כי ברגע שזה עודף על הכלי, אי אפשר. עוד דוגמה גשמית אני אתן לכם, למה שהוא מתכוון פה, עוד דוגמה גשמית. העיניים שלנו השתבח שמלעד. אז כל זמן שאנחנו הולכים בחוץ, אפילו בשמש הכי חזקה, כמו שבא בימים האחרונים, ואני איזה, אולי אתם מישהו מכם מכיר איזה מתקין מזגנים, שיתקין לי איזה מזגן צמוד אליי, כשאני יוצא החוצה. אז בשמש אתה יכול להסתכל, אפילו שהוא חזק מאוד על הסביבה, אבל תסתכל על השמש, אי אפשר. ישירות, למה אי אפשר? כי הכלי לא יכול להכיל כזה אור, זה מה שהוא כותב פה. אז כל כלי הוא מוגבל. מה שאין, כן, מצד עצם הרוחני, אז העצם הרוחני של הראייה היא לא מוגבלת. הנפש יכולה לראות עד אין סוף. או להזיז בנפש, אפשר להזיז עד אין סוף, של המניע התנועה שאין בו הגבלה והפסק. וראייה מהגבהת מסע כבד הבא בבעלה פתאומית ביתר, הרבה מכוחו מצד בחינת המקיף כידוע. אז מה אומר לנו? תן לכם דוגמה. נגיד, ערב טוב לכולם ואשריכם ישראל. וחודש טוב ומבורך לכולם. אז נגיד, מישהו רואה ארון ששוקל 100 קילו, שנופל לכיוון הילד שלו על הרצפה. אז ככה הוא לא יכול להרים 100 קילו, איך הוא ירים 100 קילו? אבל הבעלה והרצון להציל את הילד, הוא ירוץ לארון וירים אותו, אפילו שהוא לא יכול להרים 100 קילו, והוא יצליח. למה? אז מאיזה צד, מאיפה בא לו הכוח הזה להרים את הארון? כן, אבל מאיפה? אז זה בא לו מהמקיף, מה שבמקיף אי אפשר להשתמש. אבל כשיש בעלה, אז אפילו הגבהת מסע כבד, הבא בבעלה פתאומית, ביתר, הרבה מכוחו מצד בחינת המקיף כידוע. זאת אומרת, אני לא יודע להסביר לכם את זה, איך זה מבחינת המקיף, אבל זה מה שכתוב, לא יודע להסביר את זה. אבל על עובדה שבן אדם שילך, זה, היה לנו סיפור מדהים. היה אחד המועלים של הארגון עשה ברית, ויש סנדק בברית, כן? יש סנדק. עכשיו, בעזרת השם, אז יש סנדק בברית, ועכשיו זה קרה הרבה לסנדקים, ישב שם איזה סבא, ואיך שמואל חתך, הסבא התעלף, אז ברור שמי שמתעלף לא מחזיק את התינוק, והתינוק נפל לכיוון הרצפה. והמועל, לא יאומן כי סופר, יש וידאו של זה. המועל בכזאת מהירות הזיז את היד שלו ותפס את התינוק לפני שהוא הגיע לרצפה. נס. מה זה? נכון, אין עוד מלבדו, ברוך השם. אז מה זה? מאיפה היה לו את ה... זה בדיוק מה שכתוב פה. מצד עצם כוח הרוחני של המניע התנועה, זאת אומרת, מצד הנפש, שאין בו הגבלה והפסק. בנפש אין הגבלה. אז לכן כשהנפש עושה איזה פעולה, נופל ארון על ילד, אז מאיפה הכוחות שלך לעצור ארון של 100 קילו או יותר? אין לך כוחות לעצור את זה. אבל בגלל שזה בא מהנפש, אז יש לך כוחות, כי הכוחות של הגוף מוגבלים, והכוחות של הנפש לא. כן, נכון. אז הכוחות של הגוף מוגבלים, הכוחות של הנפש לא מוגבלים, אז הנפש נותנת כוח לגוף. זה מה שכתוב פה. וכך הוא כל עניין חומר בצורה, הכל זה חומר בצורה.
הגוף שלך זה חומר, הנשמה שלך זה צורה. והרבי אמר על רב אהרון מבלז, הרבי אמר עליו, צורה בלא חומר. אתם יודעים מה זה? לאיזה דרגה הוא הגיע? שהחומר מלבד שהוא בא בשינוי המהות, הנה הוא מקביל לצורה. ברוך השם. שהוא בא בשינוי המהות, הנה הוא מקביל לצורה. ברגע שהצורה משפיעה על החומר, זה למדנו עכשיו, ועכשיו נלמד הפוך, שהחומר נלמד שהוא בא בשינוי המהות, הנה הוא מקביל לצורה. ברגע שיש חומר, זה כבר מקביל את הכוח של הצורה, כי החומר של, הכוח של הצורה אינסופי, והכוח של הגשם הוא סופי מאוד. אבל החומר הוא מעין בדוגמת הצורה. מה לדוגמה? כמו חומר כלי העין לראות וחומר כלי המוח להשכיל. אז מה זה? כלי העין זה לראות, כי מי רואה באמת הנשמה? זה הצורה רואה. הגוף בפועל רואה, אבל מי נותן את הכוח לראות? הנשמה. אותו דבר כלי המוח להשכיל. איך המוח יכול לחשוב? זה גוש של תאים. איך הוא יכול לחשוב בריאה מופלאה? כוח הנפש. שאז המוח, כלי המוח יכולים להשכיל, כי גם לה. אבל החומר נעשה מהתאבות והגשמה, זה ברור. חומר הוא מגושם, והוא התאבה. אז החומר נעשה מהתאבות והגשמה של הצורה הרוחנית. זאת אומרת, יש קשר בין איך שנראה אריה לבין הנפש לאריה. יש קשר בין איך שנראה יהודי לנשמה של יהודי. מסוף כל המדרגות שבו, כמו מסוף המדרגה דרוכניות הצמיחה, נעשה כוח צמיחה. אז מי נותן לצמח לצמוח? כוח הצמיחה הרוחני. נעשה כוח צמיחה בגשם, וכמו סוף של חיות הרוחני דנפש, מלובש בדם. אז מי מלובש בדם? הנפש הבהמית. כן, נכון. כמו שכתוב, כי הדם הוא הנפש, אבל בתוך הנפש הבהמית מי מלובש? הנפש הבהמית מלובשת בדם, אבל מי מלובש בנפש הבהמית? הצורה, הנפש האלוקית. וכך סוף המדרגה של אור השכל הרוחני מתמזג בחומר כלי המוח. זאת אומרת שזה הרכבה אלוקית שרוחני וגשמי יכולים להתמזג. איפה? כל איבר של הבן אדם, בכלי המוח, בכלי הראייה, בכלי השמיעה, וכל האיברים. וכן סוף הגשמה דרוכניות הראייה ממוזג בחומר העין. ולזאת אנו רואים שבכמה מקומות באין הגדלת החומר עם, באין הגדלת החומר עם הגדלת הצורה, אז מה, זה היה בדיוק הלימוד. מה הלימוד הוא? נכון? מה בדיוק הלימוד? שהרוחני יכול להגדיל את הגשמי. איפה רואים את זה? בתורה. כשגדלים בתורה, אז גדלים, ואיפה עוד רואים את זה? בתינוק. תינוק שנולד, אז שהוא גדל יחד איתו, גדלים המוחין שלו. תסביר עכשיו לתינוק, או לילד בן 3 או בן 4, מה אמר חסידות. הוא לא יבין. הוא לא יבין בנשמה, אבל לא, הוא לא. כלי השכל הוא לא יבין. אבל כשהוא יגדל, הוא כן יבין. אז הנה זה מה שכתוב פה עכשיו. שבכמה מקומות באים הגדלת החומר עם הגדלת הצורה כאחד ממש, הנה הדוגמה שאמרנו לכם, כמו בהגדלת חומר כלי הגוף, שנגדלים ביחד עם גידול אור בחיות הצורה הרוחנית, שהילד קטן, אז אור בחיות הרוחניים קטנים, וכשהוא גדל, גדלים. כמו גידול, הכנת חומר המוח, וגם המוח שלו, שהוא קטן, לך תסביר לו עניינים גבוהים, לא מבין, אתה צריך להסביר לעניינים שקשיחים אליו, אז גם חומר המוח גדל, ולפי ערך גידול האור והצורה של השכל, אז אם ככה, מה קובע את הגדילה? הרוחני.
שכאשר יגדל התינוק ויצמח אור שכלו ברוחניותו, אז הנה הרוחניות היא זאת שמגדלת אותו, ממילא יצמח כלי הכנת מוחו. אז זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא סידר ככה שהרוחניות מגדילה את הגש. כמו שכתוב, ימים ידברו ורוב שנים, שנגדל הכלי עם האור יום יום עד 70 שנה, שבא לכלל גדלות המוחין כידוע ודל. גיל 70, טוב, זה כבר צריכים ללמוד מאמר אחר, גיל 70 זה מגיע לכלל גדלות המוחין. יפה, גם עם הזמן וגם עם החומר. ברוך השם, סיימנו את הפרק. לא היה כל כך הרבה מונחים של קבלה, זה היה פרק יותר... בלי רצון לפני אבינו מכנו אב הרחמן. דרך אגב, היום זה היורצת של אבא שלי, חסדת ולמד, למד אב, א' דראש חודש אלול, אז מי שיכול להגיד איזה תהילים או לתת איזה צדקה בסתר, אפילו 10 אגורות, לעילוי נשמת ישעיהו בן יואל. כמובן כל הלימוד שלנו גם הלך בשביל זה. או להגיד תהילים, כל אחד מה שיכול שיזכירו את השם, לעילוי נשמת ישעיהו בן יואל. בעזרת השם יתברך. אז יהי רצון לפני אבינו מכנו אב הרחמן ואב הרחמים, אמן. שיגאל אותנו על ידי משיח צדקנו בפועל ממש למטה מעשרת פסחים, וישחרר את כל החטופים בריאים ושלמים לביתם לשלום, לא צריך את צהל בשביל זה. שישחרר אותם בשנייה זו כדי שיהיה יתגדל ויתקדש מרבה, על אותה סיבה שישחרר את... החטופים יבריא את, ירפא את כל החיילים וכל הפצועים וכל החולים. אמן. וגם לעילוי נשמת אבי אברהם בן יוסף בן זהבה ויואל בן בנימין נבי. ישמיד את אויבי ישראל כמו שהיה בזמן חזקיהו, וירפא את הפצועים כמו שהיה בזמן מתן תורה, יחזיר את כולם הביתה, ומי שלא נשוי שיחתן אותו, ומי שאין לו ילדים שהוא יתברך ייתן לו ילדים, ומי שיש לו ילדים שיהיה לו נחת חסידים מהילדים, וכולם יהיה להם שלום בית מושלם, וכולם יהיו עשירים, וכולם יהיו בריאים, וכל העוברות תלדנה, זרע חי וקיים, בקלות כתרנגולת, ומי זקוק לישועה פרטית שהקדוש ברוך הוא ייתן לו. ושכולנו נזכה לרקוד בחתונה של הנינים שלנו, בלי טיטולים, בלי פיליפינים ובלי כיסאות גלגלים. כל הברכות, כל הישועות, אך טוב וחסד כל ימי חייך. וכתיבה וחתימה טובה לשנה טובה ומתוקה לכל עם ישראל ולכם ולכל משפחתכם. בשורות טובות.